נדמה שבמעט החורף שיש לנו כאן בישראל אנחנו משקיעים סכומים לא מבוטלים בחימום הבית. הפעם מנחם הורוביץ יצא לגלות איך מוצאים את הדרך הנכונה לחמם ומהם החידושים המעניינים בתחום. הנה. שלום לכם, החורף כאן, הטמפרטורות מאוד נמוכות וקר לכם, גם לי. אז איך נחמם את הבית? יצאנו לבדוק. קצת גם להתחמם, נשארו. הגשם מטפטף על העורף, חורף וקר. אתה עובד עליי? למה? אבל זה לא מחמם. זה דקורציה, זה להיות עם להרגיש בלי. זה קמין שנותן לך אפקט של שילוב של די מים עם תצוגה של אורות. יש גם כאלה שמחממים. זה מלכתחילה לא מחמם. זה מלכתחילה לא מחמם, זה נותן לך את האפקט של הלהבה בלי החום. אתה יודע, אני גר בקריית שמונה, שם קר בחורף, זה לא תל אביב חמוד. אז יש לי פתרון גם לזה. יש לנו יחידות, כמו שאתה יכול לראות פה, שנותנות לך את אותו אפקט בדיוק, עם הלהבה, שנגעת בה, אבל עם יחידת חימום שגם יודעת לחמם את הבית עד 30 מטר רבוע. תשמע, זה הרי, המוצר הזה היה אמור לקרר את העם היושב בציון, מתברר שזה הפך להיות כמעט מחמם לאומי. האמת שנכון, זה נולד לפני 100 שנה כאמצעי קירור, ולאורך השנים זה הפך להיות אמצעי החימום הפופולרי ביותר במדינת ישראל. איך אתה מסביר את זה? אל תכנס אליי, אתה יודע, תן לי אח רומנטי, תן לי איזשהו משהו חימום מסתובב כזה. תראה, לפעמים החיים יותר פשוטים ממה שאנחנו חושבים. אמצעי פופולרי אמרנו, אמצעי חסכוני לאור כל האלטרנטיבות, סולר, חשמל יקר, ובטוח יותר. ופה אנחנו רואים את הרדיאטור הקלאסי הזה שהתחיל ככה צמודה אליו כל החורף, והוא בדרך כלל רק מחמם אותה. נכון, השוק עדיין שומר על המסורת, יש את הרדיאטורים שהם האביזר בדרך כלל יותר ידידותי לפחות אצלנו בבית הוא זולל חשמל, אבל... נכון, זה הייתה לא מעניין אותה, אוקיי. אחת החסרונות הכי קשים של הרדיאטורים שהם זוללי חשמל. מה שקורה, הרדיאטורים האלה, כמו שאתה מכיר, הקלאסיים, זה רדיאטורים עם שמן לפנים. עד שהשמן מתחמם ועד שהוא בא במגע עם האוויר, לוקח לו זמן שמחמם. אחד מהטרנדים הכי חמים היום הוא מוצר שנקרא פיקסול. בעצם מדובר בלוח זכוכית צבעוני, שאפשר לתלות אותו או לאורך או לרוחב. הוא יכול לבוא בכל חדר בבית, לחמם את הבית ולתת הרגשה מאוד מאוד נעימה. הוא גם מחמם את המגבות וגם מייבש אותם בחורף. נותן לנו מגבות כמו בספה אחרי המקלחת. וכמובן שיש עוד רדיאטורים שמגיעים גם לחללים יותר גדולים. הוא מחמם עד 30 מטר רבוע, אוקיי? ובנוסף לזה הוא מגיע עם צג LCD כמו שאתם רואים פה. אחד היתרונות הכי גדולים שלו זה שיש לו, הוא עובד כמו מזגן, ויש לו חיישן בפנים שברגע שהוא מזהה את הטמפרטורה הרצויה שאתה החלטת שאתה רוצה, כמו 23 מעלות, פשוט נחבא אוטומטית. בדיוק. וזה חוסך לך 30% מצריכת החשמל. הרי יש לנו 90 יום של קור בדרך כלל בשנה. ונכון שכתוב פה הזרה, אין לחסות? אין לחסות. לא לשים בגדים. לא מבינים? יש לא מעט דרכים לחמם את הבית. הדרך הטובה והעתיקה ביותר היא סמיכה. יש סמיכות סינתטיות, יש סמיכות מפוך טבעי. פה מדובר במוך חווזים סיבירי 100% טבעי, שהוספנו לו טכנולוגיה מתקדמת של מיקרו-קפסולות, שיודעת לספוג את החום ולהעניק את החום חזרה אלינו. המוצר הזה מגיע במספר גדלים ובמספר גוונים. הוא מאוד מאוד פרקטי לחימום חדרים. הוא מאוד מאוד מעוצב וחסכוני מאוד בחשמל. מעבר לחיסכון בחשמל, הוא אינו מייבש את האוויר, הוא אינו גורם לסירקולציה של אוויר בחדר, ולכן הוא מאוד בריא לאסמטים ולאנשים רגישים. טווח המחירים של המוצר נע בין 3,800 שקל באזור ה-7,000 שקל. תאמר, מה טווח המחירים? מ-5,990 צפונה, יש לך את היחידות ללא החימום שמגיעות מ-5,990 צפונה, ויחידה במידה ואתה רוצה להוסיף לזה גם חימום, היא מגיעה מ-7,990 צפונה. תלוי כמובן מה הלקוח רוצה. יותר מזה אני אומר לך, הטרנד האחרון הוא לא להשתמש בסמיכה זוגית לזוג, אלא כל אחד עם הסמיכה האישית שלו. ככה יש לנו חום פרטי שלנו, סביב הגוף שלנו, לא נכנס משב רוח שאני זז ומתהפך במיטה, פשוט הרגשה נפלאה, חמימה וטובה. ולאלה שיש כבר מזגנים בבית, מדליקים אוטוטו את המזגן קר בחוץ, מה הדבר שאתה יכול להמליץ? קודם כל להתאים את גודל השטח לאמצעי החימום. 2, לאטום כל מיני פתחים וכניסת אוויר. 3, לשים טמפרטורת מקסימום של 26 מעלות, לא לייבש את האוויר יותר מדי.
4, ולא פחות חשוב לנקות את הפילטרים כדי שניקת האוויר יהיה טובה. כשהוא מתחיל לרדת גשם, הטמפרטורות צונחות ל10 מעלות בתל אביב, 2 מעלות בחרמון, אז אנשים מיד רצים לקנות. ולוקחים את הדבר הראשון שהם רואים. ולא תמיד זה חכם לעשות, צריך לבדוק מה מתאים לך לחימום של הבית. הגשם ככה מסחרר אותם. נכון. לאט לאט חבר'ה, לא קרה כלום. חברים יקרים, כל כך הרבה מערכות חימום, מה שחשוב לזכור, להתאים את המערכת לחלל החדר. זה מאוד מאוד חשוב. לגבי העיצוב, תראו, זה באמת טעם אישי. חורף נעים. עד כאן תוכנית חיסכון.